פלא פלאים מה שאני הולך להגיד לכם עכשיו. כפתור בפרח, מתוק מדבש. איך מקבלים יראת שמיים? כשאתה יושב ולומד. כאן אני מגלה לכם סוד, לא לגלות את זה לאף אחד. כן, שלמה, אני מזהיר אותך. כן. סוד לכל החיים. תנחילו את זה הלאה. יש בני אדם מסכנים, אין סעודת שמיים, לא יכולים לבוא לשיעורים. עם ישראל נשאר חי וקיים, לעד ונצח נצחים. מוריי ורבותיי, יש בידינו את הסוד של הגאולה. ככה, הנה אתה, ספר לחברים שלך, יאללה בוא. בשם השם נעשה ונצליח, והשם עלינו חי וירוויח, פרשת כי תצא תשע"ז. טוב, אז לפני שאנחנו מתחילים את השיעור, הייתי רוצה לפתוח בשני חידושים. אחד מתחילת הפרשה, אחד מסוף הפרשה. למה אני אומר את החידושים האלה? כדי שהקדוש ברוך הוא יפתח לנו את הלב לשיעור שאנחנו רוצים להגיד בעזרת השם. ואם בתחילת הפרשה מדובר כי תצא למלחמה על אויביך, ראית בשבריה, אשת יפתוח, וחשקת בה ולקחת על האישה, וכו' וכו'. יש כללים איך להתנהג עם אישה כזאת שאתה מאוד מעוניין בה, ואחד מן הדברים, התורה מצווה אותך, לא תתעמר בה. פסוק י"ד. לא תתעמר בה, לא תשתמש בה, בלשון פרסי. קוראים לעבודות, לעבדות, בשימוש עמרה. יסודו של רבי שמואל, רבי משה הדרשן, למדתי כן. מה שאומר, ומה זה כאילו? אל תעשה בה מסחר, לא תתעמר בה. אל תעשה כל מיני עבודות. זה הכוונה, לא תתעמר בה. מסופר, רבותיי, הרב בר דוד ברדה, ספרו אור הגנוז, מספר על הרב מאיר ועגנין, זכר צדיק וקדוש לברכה, רבה הראשון של טבריה. הוא מספר שהרב ועגנין, לפני שהיה הרב הראשי לטבריה, הוא היה הרב בניו יורק, אצל החלבי, בניו יורק. הוא מספר שכל שבת היה יושב ודורש להם כל מיני דרשות, והייתי אומר להם, הייתי מטבל את הדרשה בכל מיני חידושים, כל מיני רמזים, כל מיני גימטריות, זה היה מסמך את הלב שלהם הדבר הזה, והם היו מתלהבים. ערב שבת אחד זה היה פרשת כי תצא, כמו שאנחנו נמצאים עכשיו. חיפשתי חומר כדי למצוא גם כן, כדי לשעשע את האנשים, כדי שהאחר באמת גם כן ייהנו וישמחו. ולא מצאתי, כלום. חפש, חפש, לא מוצא. מה ראיתי בצער גדול? שלא מצאתי. מה אני אגיד? מה אני לשם מה נדרוש להם? טוב, אין. הולך לבית הכנסת, כמובן שהוא הולך לבית הכנסת מוקדם. לפני שאנשים הגיעו להתפלל. שכמתי קום והתקדמתי לבית הכנסת. השמש אחר כך בא, ראה אותי, אז הוא מספר לי סיפור, אומר לי, תשמע כבוד הרב, ישנו יהודי בבית הכנסת שמתפלל איתנו באופן קבוע. כואב לי הלב לראות אותו כל שבת בבוקר, לפני שאני בא לפתוח את הבית כנסת. אני רואה אותו, הולך לחנות כאן אצל הגוי הזה, חנות ירקות, כל שבת בבוקר, קונה מלפפונים, עגבניות, זה. הולך, אתה בא להתפלל. כואב לי הלב. אתה כבוד הרב תעשה, סיפרתי לך, אם אני אלך לסבר אותו אני, לא יודע מה יצא מזה. אבל אתה תעשה כחוכמתך. מספר הרב, מצד אחד שמחתי. ומצד שני כאב לי, שאני רואה שיש יהודי כזה. הוא
אבל למה שמחתי? רגע שהשמש דיבר איתי וסיפר לי את הסיפור הזה, העלה בדועתי ומצץ במוחי הזיכרון שההלכה, כתוב שההלכה של מקח או ממכר אסור בשבת. זה רק איסור דרבנן. ואינה מדברי תורה, אלא מדברי קבלה, כמו שכותב הרמב"ם. ולכן אנשים מזלזלים בדבר הזה. אמרתי לעצמי, אם אנשים חושבים, ואת היהודי הזה חושב כבר זה דברי קבלה, מותר לזלזל, מותר להקל בזה. עלה בדעתי שיש לי ראיה בפרשת השבוע, שאסור בשום פנים ואופן, רמז להלכה מדאורייתא, רמז זה מדאורייתא. איפה זה נאמר הרמז הזה? שאסור לסחור בשבת? מהמילים, לא תתעמר בה. מה הקשר? היה הקשר. לא תתעמר בה שאסור לסחור בשבת. ואז הוא אומר כך. הפסוק כותב כך. שימו לב. לא תתעמר בה תחת אשר עיניתה. נכון? אומר הרב, מה זה תחת אשר? תחת אשר פירושו של דבר אחרי האותיות אשר. בוא נעשה מה אחרי האותיות של אשר. אחרי א', מה בא? אחרי ש', אחרי רש', מה יצא לנו? שבת. שבת, אה? יצא לנו מקרה שבת. הלאה. אחרי עיניתה, אחרי אותיות עיניתה. מה יצא לנו פה? פה. מה יצא לנו אחרי נון? מה אחרי יון? מה אחרי תא? אלף. מה אחרי ה? כבר. מילים אחרת? כסור פא. שימו לב. געגועים לשבת. עכשיו תראו מה שאומר הרב. כתוב בתורה, לא תתעמר בה. בה. בגימטריה זה שבע, זה שבת. אל תעשה מסע ומתן או עבודות ככה שמדבר בשבת. לא תתעמר בה. מי אמר שזה מדבר בשבת? תחת אשר עיניתה, תחת אשר, כן? זה שבת, מדובר בשבת, לא תתעמר בה. עיניתה זה כיסופה. אומר הזוהר הקדוש, אין לך, נקריא לכם את המילים, אומר זוהר הקדוש, לית כיסופה בעלמא יתיר במחלל שבת בפרהסיה. אין לך בושה יותר גדולה בן אדם שמחלל שבת בפרהסיה. אם כן, אחרי שאמרתי את הדבר הזה, אמרתי, והחי ייתן ללבו. וראיתי את היהודי הזה שקונה ירקות בשבת, שמע שזה רמזים מדאורייתא, אבל נתפלל עליו שאכן באמת ייקח את זה לתשומת ליבו. אבל תראו איך שהוא למד מהפסוק, לא תתעמר בה, זה הכוונה בה, ביום השביעי, יום שבת. מי אמר לנו שמדובר על השבת? תחת אשר, מדובר בשבת. עניתה, זה גם לישון מהשון הזוהר, לכיסופה. אין לנו פגישה יותר גדולה, יותר מאשר בן אדם שמחלל שבת פרסיה. מורי רבותיי, זה החידוש שרציתי לפתוח אתכם בתחילת הפרשה. ישנו חידוש בסוף הפרשה. אתם יודעים, הגאון מבינה, כבר דיברנו על זה פעם בעבר, הגאון מבינה, פעם כשדיבר, אמר, אין דבר כזה של לקה מילתא דלור מיזה מאורייתא. לא ייתכן, מורי ורבותיי, שיש כאן איזשהו משהו כאן בעולם, שזה לא מופיע בתוכנית
שהקדוש ברוך הוא ברא. חלום שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הסתכל באורייתא וברא עלמא. לא יכול להיות בעולם שיהיה טוש אם לא היה רמוז בתוכנית. זה לא יבוא מאליו, לא יכול להיות בעולם. גם מה שאתה יושב פה בצורה הזאת עם הכוס סודה, זה גם רמוז בתורה, רק מה? זה בתוכנית. רק אין לנו עיניים לראות באמת ככה זה, אבל אם היה לנו עיניים לראות, היינו יכולים לפתוח את העיניים, היינו יכולים לראות. ואומר הגאון מווילנה, גם הפירט וגם לכלה, הכל זה מופיע בתוכנית, הסתכל באורייתא וברא עלמא. אם כן, שאל אותו אחד התלמידים, כבוד הרב, איפה השם שלך רמוז? אמר, בפרשת כי תצא, מה הבעיה? איך? בוא תסתכלו מה הוא כתב. שימו לב, כתוב אבן שלמה, תעשה לך וכולי, נכון? איך קוראים לגאון מווילנה? אליהו בן שלמה, בסוגריים, היה לו קוראים לו גם כן זלמן, אבא שלו. כן? אז הוא אמר ככה, אז הוא אמר, אבן שלמה עשה זה אליהו בן שלמה, הנה רמוז השם שלי. שאל אותו אחד התלמידים, שימו לב, שאל אותו אחד התלמידים, כבוד הרב, אנחנו יודעים שאבא שלך קוראים לו זלמן גם כן, ואיפה זה רמוז? מה התשובה שהוא ענה? זה רמוז? השם הזה רמוז בשאר האותיות. סתם ולא פירש. שמעתם? מקשיבים לי? סתם ולא פירש. למה את המילים האחרונות? יש כבר פסוק. אבל סתם ולא פירש. התלמיד שלו חיים ומלוז'ין ולא ידעו בדיוק, התביישו לשאול את הרב מה הכוונה זה רמוז בשאר האותיות. אני אגיד לכם, לפני שאני אגיד לכם מה שאני חשבתי, כשקראתי את זה, אמרתי לי מעניין, איזה שמתי לעצמי אתגר. איפה זה רמוז? זלמן? כאן. חשבתי לעצמי, אבל שמה יש בהמשך הסיפור, שרוחאי מוולוז'ין, תלמידו המובהק של הגאון מווילנה הגר"א, אז אמר התלמידים, מה הבעיה? זה רמוז, איך רמוז? אמר בוא תעשו. אם הוא אמר אליהו בן שלמה, אליהו, אז הוא מתכוון ככה, אבן זה אליהו, שיר זה שלמה, אז מה נשאר לנו כאן? בן, תיקחו מילה בן, ותיקחו את השיער, את השאר האותיות. למה? כן? כמה זה יוצא? 127. כמה זה זלמן? 127 גימטריה זלמן. ככה רב חיים מוולוז'ין אמר, הנה זה רמוז בשאר האותיות. אני אמרתי, לא רשמתי את זה פה, אבל תשמעו מה שאמרתי. אמרתי זה רמוז? אמרו לי, אמרתי לרב איתן, אמרתי לו, איזה רמוז? אמר רב הרמוז, אמרתי לו, הנה, תסתכל. אם אני אקח אבן שלמה, זה א', א' זה אליהו, נכון? בן גימטריה זה שבע, נכון? בן גימטריה שבע, זה עוד זין. מה נשאר לי פה? שלמה, נכון? שם זה שלמה. מה נשאר? למד מים. זל... מה? מה זה היי? אמרתי היי, בגימטריה קטנה, של נון. זה בדיוק יוצאנו. אה? מה אתם אומרים? אתם החרדים אחרים. אה? אליהו צומר לי רמוז, אבל מאחרי אותיות. טוב. עד כאן, רבותיי, רציתי לפתוח כדי לשעשע לנו קצת את הלב, שיפתח לנו הלב,
כדי שאנחנו מוכנים להתכנס בעזרת השם בשעה טובה ומוצלחת לשיעור. כי תצא למלחמה על אויביך ותנוע השם אלוקיך בידיך ושבית השם. פרשים כאן מדייקים אומרים, תראי, שמו, יש כאן שאלה קופצת ישר לעיניים. אויביך זה רבי. איך היה צריך לכתוב? אויבך. לא, היה צריך לכתוב. אם תצא למלחמה על אויביך ונתנה. למה נתנו? פתח ברבי. יחיד. ועשה ביחיד ונתנו. היה צריך להגיד ונתנה. למה? למה ביחיד? התחלת ברבים, תגיד ברבים. אומרים חזן, כאן התורה מציינת ציון דרך לכל החיים. תדע לך יהודי יקר, יש כאן כלל ברזל, איך להילחם עם היצר הרע. היצר הרע הזה הוא מתוחכם מאוד. הוא מגיע לאדם כל מיני צורות שונות, הוא אחד. הוא אחד! רק מה? פעם הוא בא בלבוש לבן, פעם בא בלבוש שחור, פעם בא בצורה אחרת, פעם בא במחלה, פעם בא בצרה, פעם בא במיטה, אבל זה אותו יצר הרע, זה אותו דבר. הוא בא אליך בכל מיני צורות, בכל מיני דמויות, אבל הוא אותו אחד. החוכמה היא, לזהות. אם אתה יהודי יקר, תדע לזהות מאחרי המסך מי יושב מאחריך. וזה מה שהתורה מציינת לך. היצר הרע הוא אחד. רק מה הוא בא בלבושים שונים. אבותיי, אתם יודעים מי אלה האנשים שאכן, אתן לכם דוגמה, נספר, הרבה זמן אספרת לכם סיפור. נכון. מספרים על החפץ חיים. כך מרן הרב שח, זכר צדיק וקדוש לברכה, מספר את הסיפור הזה על החפץ חיים. אמר לחפץ חיים, הייתה לו נכדה שהתארסה ועמדה לבנות את בית של תורה. והתארסה עם בן תורה תלמיד חכם מופלג. כמובן, כל העיר געשה ורעשה לקראת החתונה המדוברת של נכדתו של מרן החפץ חיים. לא עלינו ולא עליכם ולא כל עמו ישראל, ממש לקראת החתונה, הכלה חלתה, טק נפטרה. איזה שבר גדול היה. איזה אבל כבד ירד על כל העיר, מופרד גם כן על מרן החפץ חיים. כל התלמידים הם שואלים שאלות, מה קרה, מה, הסתרות הם דרכי השם. היה קשה להם להתאושש מהמכה הזאת שחטפו. היי באותם ימים. בדיוק החפץ חיים סיים את הכרך הראשון, את החיבור של הכרך הראשון על המשנה, משנה ברורה. התכנס בתוך החדר שלו ואמר במילים האלה, שימו לב. שטן, שטן, אני יודע מה הוא רצונך. אני יודע ששאיפתך ומטרתך הוא לבלבלני ולהעכיר את רוחי. כדי שלא אוכל להמשיך בחיבור שאר חלקי המשנה ברורה. הרי אני מצהיר ומודיע ומכריז באוזניך שהדבר לא יעלה בידך. דע לך שאתחזק ואתגבר ואסיים את חיבורי. זה בעיניים הזכות והטהורות של מרן החפץ חיים, שידע לראות את מיטתה של נכדתו היקרה, זה רק מעשה שטן כדי לנסות אולי להוריד אותו קצת ככה, להעכיר את רוחו כדי שלא ימשיך, לא יהיה לו זמן להתעסק באבל, רק בשביל לא להמשיך את המשנה ברורה. כי הוא ידע יצר הרע מה יצא מהמשנה ברורה, מה עושים היום המשנה ברורה. וזה הוא רצה להפסיד אותנו.
וזה החפץ חיים זיהה אותו. מאיפה הוא למד לזהות אותו? כי תצא למלחמה על אויביך, הוא נתנו. הוא אחד, רק הוא בא בלבושים שונים. עוד מקרה שקרה עם החפץ חיים. סופר שהחפץ חיים, אתם יודעים, הוא קיבל בירושה מעט כסף, הלך וקנה בזה חנות, מכולת קטנה. ושם את אשתו, שאכן תלך תעשה שם ביזנס. תן לי כדי לפרנס את הבית. אבל כנראה ביזנס לא אחי, היא לא אחי, וגם הוא, קיצור מהשמיים. היה פרנסה שלהם הייתה בדוחה. פעם בא חפץ חיים, בא הביתה, רואה את אשתו בוכה, בפחד בבכי. מה קרה אשתי היקרה? למה את בוכה? אל תשאל. כל יום אני רושמת אצל האופל לקחת לחם, בשביל לתת לילדים, להכין לך סנדוויץ' משהו ככה, בשביל שאתה תאכל, יהיה לך פת שחרית. היום הוא אמר לא. כבר כאן אני לא, כבר לא רושם. אין? נאלצת לסחקים. נאלצה לתת לילדים שלה תפוחי אדמה עם קצת רוטב של תנינים, עם ציר של דגים, כדי שיוכלו. ולחפץ חיים עצמו לא היה גם מה לתת. שובר, אה? שמע זאת החפץ חיים, הסתגר בתוך החדר, ואמר כך, שטן, שטן, אתה רוצה להפריע לי מהלימוד? אותי לא תפתה בשום דבר, במאומה. לא יועיל לך כל התרגילים שלך שאתה עושה לי כדי להאכיל את רוחי, שאני אפסיד, ואני אתחיל להתעסק. לא, אני אלך ואמשיך בדרכי, למרות כל הקשיים שאתה מערים עליי, אני אמשיך ללכת ללמוד. רבותיי, זה מלאכים. שאכן ידעו להבחין מה זה יצר הרע. איך הוא בא בלבושים? פעם בא בלבוש, אין אוכל. פעם בא בלבוש, זה... לפעמים אתה בא, רואה בן אדם, יש לפעמים יצר הרע דתי. דתי. אומר לך, למה אתה לא בא לשיעור? מראה, הייתה לי אזכרה. נו, מה קשור לאזכרה שאתה לא בא לשיעור? מי אמר שהאזכרה יותר חשובה משהו? אבל הוא אומר לך, וואי, יותר חשובה אזכרה. אבל הלכתי לעשות ביקור חולים. מי אמר שביקור חולים זה יותר חשוב מאשר השיעור? כתבו תורה כנגד כולם, אז מה עדפת זה על זה? זה יצר הרע דתי. לפעמים יצר הרע לא נותן לך לבוא לשיעור, למה? הוא אומר, המכונת כניסה התקלקלה. שלום בית! שלום בית! לך תקן לי מכונת כניסה עכשיו, על חשבון השיעור. אם היה לנו עיניים שיודעות להבחן את הדמויות שמתלבש בהם היצר הרע, בדמות מכונת כניסה מקולקלת, בדמות ביקור חולים, בדמות הלוויית המת, בדמות כל מעשה חסד, ובלבד אל תבוא לשיעור למטור. הוא יעשה לך את כל המצוות בעולם. הוא יעשה אותך, הכל תתעסק בכל, רק אל תבוא לשיעור. הוא יגיד לך גם כן, תשמע, תקום בבוקר לסליחות מוקדם. למה? כדי שאתה תוכל לנוח אחר כך ולא תבוא לשיעור. אבל הלכה מפורשת היא, אם זה יפריע לך לסדר הלימוד, אל תעשה סליחות. לא, תבוא לסליחות. זה יצר הרע. זה יצר הרע חרדי. ואנחנו צריכים...
צריכים לזהות את הדבר הזה. אם יהודי ידע לזהות את הדברים הללו, קלט עולמו. רבותיי, זהו יסוד הפסוק הזה, כי תצא למלחמה על אויביך, זוהי מלחמה תמידית ויסוד לכל התורה כולה, שהיהודי חייב לזהות. אתה רוצה לנצח פעם במלחמה, לא משנה איזה מלחמה, אתה חייב לדעת לזהות את האויב. אם אתה מזהה את האויב, אתה מנצח. לא מזהה את האויב, הפסדת פה במערכה. מורי רבותיי, החיים שלנו כולם חיי מלחמה. מיום שנכנע רק רצינו את האב שלנו לאוויר העולם, עד אחרי 120. כי המלחמה היא תמידית. לא ישקוט ולא ינוח עד 120. ובסוף אנחנו נגלה את הפרצוף שלו האמיתי. אנשים בעלי שכל, אנשים בעלי תבונה, לא מגלים אותו אחרי 120, אלא מגלים אותו כל עוד הם בחייהם. למה? כיוון שהם באו לשיעור היום ולמדו פרשת כי תצא, ולמדו כי תצא למלחמה על אויביך. הוא בא בדמויות של כל מיני פרצופים ודמויות שונות, ונתנו, ואתה יודע שהוא אחד. אבותיי, אם אדם ידע כך, ידע גם כן להילחם איתו. עכשיו בוא תשמעו, אחרי ההקדמה הזאת שהקדמתי לכם, תראו, אנחנו עומדים כשבועיים, כמעט שבועיים לפני יום הדין. שבועיים לפני יום הדין, זה לא סתם איזה משפט של איזה מחוזי שלום, אני יודע מה בג"ץ כאן של אנשים של ה... זה הכרעה לחיים ולמוות. מי יתייסר ומי ישלט? מי ישקוט? מי יתייסר? זה הכרעה גורלית. למה אין לנו אמת הדין? למה אנחנו אין לנו אמת הדין? אתם מודעים, בתוך עמי אני יושבת. לפעמים אתה חש איזשהו קר מסוים, אתה משתעל. אני צריך ללכת לרופא. הרופא שומע את השיעור שלך, אומר, השיעור שלך יבש. כן, כן, השיעור שלי יבש. טוב, אני צריך לעשות גם בדיקות דם. מתי התוצאות? עוד יומיים. עוד יומיים! היומיים האלה, בטח מצאו לי את המחלה, בטח אני ככה, אני כבר צריך לכתוב צבא, ובטח! השיעור יבש, אני יודע, הוא החבר שלי זכרונו לברכה, גם כן הוא השתעל שיעור יבש והלך. ואנשים מדמיינים. ככה חושבים, אמיתי, בכלל הלך. וזה אגב בסוף אומרים לו, לא כלום, לא קרה כלום. אין לך שום דבר, לך הביתה. אבל אתה רואה, רק רופא אומר לך שאתה ניגש לבדיקה רופא, אתה כבר במתח. למה אין לנו את הפחד הזה מיום הדין? למה? עולם כבנו לא נוהג, שום דבר, כלום. כן, לבוא לשיעור, לא לבוא לשיעור, כן, רגיל, כלום. סטטוס קוו. למה? למה? כל אחד יושב פה, אנחנו מאיתנו, כל אחד עם אינטליגנציה גבוהה. כל אחד בעל משפחה, הוא אחראי. לא יכול להיות, לא ייתכן בעולם שאנחנו עד כדי כך סתומים בלומים לא מבינים את חרדת הדין. מה? לא מאמינים במורי עולם? לא מאמינים ראש השנה? אז מה אתה עושה כל בוקר בסליחות? מה אתה עושה כל יום בתפילות? מה אתה עושה פה? לא יכול להיות. אז איך אפשר לחיות תרתי דסתרי? איך אפשר? למה אין לנו את חרדת יום הדין? ואם אומרים לנו חז"ל, דע לך, צריך להיות חרדת הדין. איך אומר ישראל מסלנט? תמיד יש לו מברה מפרסמת. כל השנה כולה תהיה כמו אלול. ואלול, הוא כבר אלול.
לא צריך לעשות מזה אלו, כי הוא אלו כבר. מה שמע, זה כבר אתה עומד לפני פסק דין? אז למה? רק יחידי סגולה, באמת יחידי סגולה, שיש להם את התחושה הזאת היומיומית של חרדת יום הדין. תשאלו אותי, מי אלה האנשים? לעניות דעתי אני אומר, אנשים שבמשך כל השנה כולה חרדים לבן אדם לחברו, חרדים איך לא לצער את הזולת, הם יש להם איזו רגישות ליתום ואלמנה, יש להם רגישויות כאלה, אותם אנשים באמת הם ילם חרדת יום הדין. דוגמה, אתכם דוגמה, סיפור מדהים, מספרים ערבי זוסי המנפולי, כולם מכירים אותו. פעם אשתו ביקשה ממנו, בעלי, שאני מכיר את הלי, אומנם עניות, עניות, אני רוצה בגד, רוצה שמלה, אין לי מה ללכת. אמר, אני חייב, חייבתי למכתובה, כסותה, אני חייב לבנות לה. עשה את כל המאמצים בעולם כדי להשיג סכום כסף, ללכת לקנות לבד. הלך לכאן על הבד. לקח את הבד, אמר לה אשתי היקרה, הנה הבד, לכי לחיית, שיפור לך סמלה, כאבת נמשך. סמחה לקחה את הבד, והלכה לחיית. יום שישי אחרי שבוע הוא מגיע, הוא רואה את הפרצוף שלה. עוד פעם. הוא אומר לה, מה קרה? קיבלת שמלה, אין לך שמלה? קיבלת בגד. אמרה, איזה בגד? על מה אתה מדבר? אין שום בגד. אמרה, לא, לא, לא. אני במו ידיים נתתי לך את הבד. מה זה, איפה זה הלך? אמרה, אל תשאל. אני נתתי את זה לחיית. הזמין אותי אתמול למדידות. באתי, מדדתי, הכל בסדר. בא לקפל לי את זה, אני רואה את החיית עושה ככה. אמרתי לה, מה קרה? למה אתה נהנה? אמר, אל תשאלי. היה כמה, חמש דקות לפני שנכנס. הבת שלי התארסה לפני שבועיים, החתן שלה, החתן שלי המיועד, נכנס לחנות, ראה אותי שאני תופר את הבגד הזה. אמר, אתה תופר את זה לכלה? לכלה שלי? לא, לא! זה אשתו של רב זושה, אני צריך לתת לו. מה? אתה לא דואג לה, לבת שלך? וואלה, אתה רק הדלת בעצבים מעלה. על זה אני נהנה. אמרה, זושה, אני שמעתי ככה. לקחתי את הבגד שטבעת, אמרתי לו, קח, תן את זה לבת שלך. משאיר לי בגד. מה אומר לרב זושה? ושילמת לו? אמרה למה שאני משלם לו? קיבל ממני שמלה חדשה? אבל מה זה הקיר? מה הקשר אחד השני? עבד כל השבוע בשביל לך לפרנס, להביא פרנסה לילדים שלו? מה הילדים שלו אשמים? מה הוא אשם בזה שאת נתן מתנה לבת שלו? מה הוא אשם? מורי ורבותיי, איזה מבט! איזה מבט של צדיקים של בן אדם לחברו! מורי ורבותיי, אנשים כאלה עם מבט כזה, יש להם חרדת הדין. מבינים עניין? אין קשר אחד לשני, אז מה אם נתת כרגע מתנה, שמלה?
אגיד לכם את האמת, אני הייתי גם... לא מספיק שלא הייתי לעסק לאכפר זה שאני אשלם לו! מה הגזען שלי? אבל זה יהודי שיש לו חרדת הדין. כי הדין צריך לשלם. בטח! מה הגזען על השני? שבוע שלי מטורח בשביל להביא פרנסה! לא מספיק מתנה? אבותיי, תקשיבו טוב. הוא עבד בזה. רותי, תקשיבו לו. אני הולך להגיד לכם משהו עמוק. אני סומך על האינטליגנציה שלכם שאתם תבינו אותי. לא אומר את זה בכל מקום. אני אומר לכם כבר מראש, אני לא אומר את זה בכל מקום. אבל אני סומך עליכם שאתם מקשיבים, יש לכם אוזן קשבת. שאני הולך להגיד לכם ביאור בגמרא שכבר דשנו בה ואמרנו אותה כמה עשרות פעמים. בואו תקשיבו. הגמרא מסכת ברכות, דף כ"ח אומרת, כשחלה רבי יוחנן בן זכאי, הכניסו תלמידיו לבקרו, כיוון שראה אותם התחיל לבכות. אמרו לו תלמידיו, מכירים את הגמרא הזאת? נר ישראל, עמוד הימיני, פטיש החזב, למה אתה מוחץ? מה זה אומר להם? מכירים, אם היו מוליכים אותי לפני מסל בדם, הייתי לא משחד אותו, כעס עליי, וכולי וכולי וכולי. עכשיו, כשמוליכים אותי לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אוי, אם כועס עליי כעס עולם וכולי וכולי, ועוד שיש לפניי שתי דרכים, אחד של גן עדן, אחד של גיהנום, ואיני יודע באיזה דרך מוליכין אותי, ולא אבכה! סתם ולא פירש. אומר הרב פינקוס, זכר צדיק וקדוש לברכה, בוא נפרוט את הגמרא. בוא נביא אותה לידי כלל מעשה. מה היה? בוא נספר, מה היה? כשהתלמידים שלו נכנסו לתלמיד לרבי יוחנן בן זכאי, הם בעצם ערכו לפניו חשבון נפש. אמרו לו רבנו, תראה, ראשית הנך נר ישראל. למה אתה בוכה? אתה יודע מה זה נר ישראל? בלעדיך כל עם ישראל יושב בחושך. תדע לך מורנו ורבנו, אם יש טיפת אור בעולם, זה רק בזכותך. נר ישראל אתה. דבר שני, אתה עמוד הימיני! עמוד עומד עליו כל היסוד, זה היסוד! יש כאלה אומרים למה זה נקרא עמוד הימיני? כשגוללים ספר תורה ונגמר הספר תורה, הגענו לבסוד הברכה, איפה כל התורה נמצאת? עמוד הימיני? עמוד הימיני! אם לוקחים את העמוד הזה, הכל מתמוטט! אתה עמוד הימיני! דבר שלישי, אתה פטיש חזק. אתה המקיים והמציל את כלל ישראל, אז מה הפחד שלך? זה בעצם מה התלמידים שלו אמרו, נכון? באים לפרגן לו, באים לעשות לו חשבון נפש, למה אתה מפחד? מה הייתה התשובה של רבי יוחנן בן זכאי, לא אור הדברים שלו? לא אור הדברים של התלמידים שלו? א', מדובר במלכי מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. דבר שני, יש לפני שתי דרכים. החשבון שלכם, כל טוב ויפה, כאן בעולם הזה. שמה, כנראה זה לא אותו חשבון. זה לא הולך, זה לא אותו דבר. עכשיו אני אפשר. רגע, אתה באמת? למה יש לך חרדת הדין? מה, שיחקת כל היום שש מש? מה עשית כל היום? אתה באמת נר ישראל? אתה באמת, מה עשית? מה אתה מפחד? מה היית צריך לעשות ולא עשית? תגיד לנו, רוצים ללמוד תורה היא.
תעשו, מה אומר הרב פינקוס? להבין את הגמרא הזאת מגמרא אחרת. דבר המסכת גיטין, דפנו דבר. איי, בשעה שמלך הרומאים, תודעים, הציר על ירושלים, והוציאו את רבי יוחנן בן זכאי, בתור גביע, אתם זוכרים? הוציאו אותו דרך החומות, ואסתר הגיע, דיבר עם הקיסר, סובני המלך, אמר לו הקיסר, בקש ממני מה אתה רוצה, ואני אתן לך. מה ביקש ממנו? תן לי את יבנה, למה שאני צומר יבוא לפה? נכון. תן לי את יבנה בחכמיה, הנה, הנה פה, הנה. נכון. תן לי את יבנה וחכמיה ותן לי אף על פי שהוא לא רעש לא הייתי שם אבל מזל הוא כבר רעש שאתה תאוני ואתה נהיה פה תן לי את יבנה וחכמיה וששילת דרבן גמליאל ותן לי תרופה ורופא לרפות תרבי צדוק אמר לו קיבלת איי אמר עליו רבי יוסף הייתם רבי עקיבא קרא על רבי יוחנן בן זכאי את הפסוק משיב חכמים אחור לדעתה מסכם מה הדבר הזה? המלך אומר לך מה שאתה רוצה תקבל ממני דבר מה יצא לבוא להגיד? עזוב את ירושלים עכשיו עזוב היי, אומר רבי הרבה פינקוס, ייתכן עכשיו, בשעת פטירתו של רבי יוחנן בן זכאי, אחרי ששמע את המילים האלה מרבי עקיבא, אחרי ששמע את המילים האלה מרבי יוסף, ושמע עוד כמה חכמים, הוא פחד כשיבוא ליום הדין, ויעמידו אותו בפני יום הדין, רבי יוחנן בן זכאי, אתה מואשם בחורבן בית המקדש, אתה החרבת את בית המקדש! אתה שרפת את בית המקדש! אתה הגלית את בניי לאומה! נרצחו אנשים בגללך! הכל אתה אשם! למה אני אשם? מה אני עשיתי? כל יום אני הייתי יושב את מדרש! שיקול דעת מוטעה! אז מה שטעיתי? אז מה קרה? אז מה? לזה אני אשם? איי, משל מה הדבר דומה, אמר הרב פינקוס? בעשיר אחד גדול שלו, הרבה נכסים רבים, מלא, כל העולם, חובק עולם. בלע תרופה של רעל, בלי כוונה, נכנסה לתוך הבטן. הוא אומר, אומר לו, על מה תמות? הוא אומר, למה? אתה בטעות. אני מוכן להקיא אותה, תקיא אותה, אתה תמות. אבל יש לי נכסים, יש לי... בסדר, אתה תשאיר אותם לאחרים. אין, אבל טוען, משלמים, הטעות משלמים. מזה רפחת רבי יוחנן בן זכאי. איי, אפילו שאני נר ישראל, אפילו שאני עמוד הימני, אפילו שאני פטיש החזק, אפילו כך. אבל יבואו יגידו לי, אתה גרמת לחורבן בית המקדש. זה הקדוש ברוך הוא יגיד לי מה נעשה? איך לא אבכה? איך אני לא אבכה? עכשיו אני שואל טוב טוב שיקול דעת זה הקדוש ברוך הוא כי זה גזר את זה סובב לו את המוח ככה משיב חכמים אחור זה הקדוש ברוך הוא ודעתה מסכם אבל מה אם קורא תורה כולי? אם הוא הולך לגיהנום, מה עם כל התורה? מה עם נר ישראל? מה עם עמוד הימיני? מה עם פטיש החזק? כל זה לגיהנום? מה נעשה? מה נעשה רבותיי? מה יעשה רבי יוחנן בן זכאי? אומר הרב פינקוס, תראו, בוא ניקח את הסיפור של רבי יוחנן בן זכאי ונתרגם אותו אלינו, לסבתות שלנו. נצייר בעצמנו
יש לכל אחד מאיתנו או הייתה לו, או שיש לו, סבתא צדקת גדולה. בעלת חסד באופן מיוחד. דואגת לכל העניים שבסביבה. גומרת כל יום ספר תהילים, כל יום, כל ספר תהילים גומרת. יראת השם מופלאה יש לה. תפילות, מנחר שמם, עומק הלב מתפללת על כולם. הסבתא הזו זכתה להעמיד בנים ובני בנים, תלמידי חכמים שעוסקים בתורה ביראת שמיים. וכשהגיע הזמנה להתפטר מן העולם, בעולם האמת כולם מחכים לה. דוד המלך יוצא לקראתה. כל יום ספר תהילים דוד המלך לא יוצא לקראתה. יוצא לקראתה. מכריזים בקרוז בעולם האמת, נשמת פלוני אלמוני מגיעה עכשיו לעולם האמת. צאו וקבלו אותה. כולם מחכים, מצפים, דוד המלך בראשם, מחכים לסבתא הזאת. לא מגיע. שואלים בירור קצר, איפה היא? בגיהנה. מה קרה? לא, לא, היא לא תבוא יותר פה, לא תבוא. מה קרה, למה? תהילים. אתם יודעים מה קרה, למה? הסבתא ידעה שהקדוש ברוך הוא גדול ונורא, ידעה. אבל סברה בטעות שהוא גוף. וזה אחד נגד 13 עיקרים. שהאדם צריך לדעת של הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו את הגוף. ואם היא סברה שהוא גוף, כל מי שחולק, או מי שלא מבין, או מי שלא יודע, אחד מ-13 עיקרים, אין לו חיות לעולם הבא. מה נעשה? אבל מה עם כל הספר תהילים? מה עם כל המצוות? טוב, אבל מה נעשה אם שהיא אין לה חיות לעולם הבא? זה הרמב"ם כתב, מה נעשה? מה נעשה עם זה? אומר הרב בריסק, אפילו אם הוא טועה בזה בשוגג, מכל מקום אם יהודי חסר לו אחד מעיקר, מ-13 עיקרי אמונה, אין לו חלק לעולם הבא. אפילו בשוגג. סוף סוף חסר לו מעיקרי אמונה. לא יעזרו לו כל החסד והצדקה ופרקי תהילים. לאותה סבתא אין לה חלק לעולם הבא. מה נעשה? אבותיי, אם תרגמתי לכם את זה לסבתא, בואו אני אדבר אתכם עכשיו, מה עם רבי חנן זכאי? תביעה? איך ניצלים? בואו תשמעו. אבותיי, אם אנחנו נדע את הסוד הזה, סוד פשוט. זה ילמד אותנו איך אנחנו לנו להינצל. שלמה המלך אמר במשנה, עדיף לך תפגוש, פגוש דוב שקול באיש ואל כסיל באיוולתו. עדיף לך תפגש עם דוב שקול שלחו לו את הילדים והוא ממורמר כל מי שהוא פוגש ובעול לחסל אותו, מאשר שאתה תפגש עם איש שהשקפת עולמו משובשת, שיגיד לך כל מיני רעיונות או אידיאולוגיות. למה כל אידיאולוגיה או כל סברה שיגיד לך זה מחלחל בתוכך וישאר כל ימי חייך, אתה לא תצליח בחיים שלך להיפטר מהמילים שלו. אז עדיף לך תפגש עם דוב מאשר להיפגש עם אדם כסיל כזה. למה? מורי רבותיי, צריכים אנחנו לדעת, השקפת עולמו של האדם נשארת נצח נצחים איתו. היא הולכת איתו לקבר. אל תחשבו בן אדם משתנה. בן אדם כעסן פה, הוא יהיה כעסן שם. בן אדם בעל גאווה פה, הוא יישאר שם לנצח נצחים. בן אדם שהוא לא בעל מידות פה, הוא יישאר בשם, לא בעל מידות. ככה נשאר, נצח נצחים. אם השקפת
משובשת, הוא ישתבש שמה לנצח נצחים. ראיה? אין לכם ראיה. עוד כולו סקר. התרגום, שאנחנו מתרגמים, שניים מקרא ואחד תרגום כל שבת. רצה להתגייר. אבל יודע שלדוד שלו נפטר, טיטוס, דוד שלו, אח של אמא שלו. אבל מעניין לשאול אותו, הוא כבר נמצא שם בעולם האמת, מעניין לשאול אותו, איך הולך שמה, מה קורה? זה הוכחות אמיתיות, אני רוצה בשביל שאני אדגים, אני רוצה להתגייר. תעלה אותו באור. שאל אותו, אמר, תגיד לי, מי חשוב שמה בעולם ההוא, בעולם היפה שאתה נמצא? ישראל, הם הכי חשובים. תגיד לי, מה הוא שאני אדבק בהם? לא אגיד לך לדבק בהם. מה, למה? המצוות שלהם הם הרבה, אתה לא תוכל לעמוד בזה. טוב, אז מה אתה מציע לי? מה אני מציע לך? תציק להם. נו, ואז מה יצא לי? אתה תהיה ראש ממשלה. למה? היו צריה לראש. מי שמצר לעם ישראל יהיה ראש. כדאי לך. טוב, מה אתה עושה שם אתה עכשיו? בזמנך, פנוי שאתה שם, מאז שנפטרת, מה? אמר, אל תשאל, חיים? לא האמנתי שיהיה לי חיים כאלה. כל יום שורפים אותי, אוספים את האפר שלי, מפזרים אותו בכל הימים. עוד פעם, מוחרת, עוד פעם חיים אותי, עוד פעם שורפים אותי, עינויים, אל תשאל. למה? בגלל מה שהצגתי לעם ישראל. אתה דפוק? אתה מודה בעובדות שעם ישראל הוא חשוב. ואתה מודה בעובדה שאתה נענש בעונש כבד כל כך. מה אתה מציע לי? החול הנפש. איך אתה מציע לי דבר כזה? לרמתך אומרת הגמרא, אדם עם השקפת עולמו, איך שהוא נפטר מן העולם הזה, הוא יישאר עם זה נצח נצחים. אין הוא יראה את העובדות, לא ישפיעו עליו, הוא יישאר ככה כל הזמן. כדי שישרפו אותו, ועוד פעם, כן, ככה יישאר, כן. הוא יישאר נצח נצחים. אדם בעל גאווה, יישאר בעל גאווה גם שם. אדם בעל כעסן, יישאר כעסן. אדם רגזן, יישאר רגזן. ככה יישאר. השקפת עולם שבן אדם נשאר איתו נצח נצחים. ללמדך, אם זה המצב, מה עלינו לעשות? לשנות את השקפת העולם שלנו. שאלנו שאלה. מה העצה, רבי יוחנן? רבי יוחנן בן זכאי. נר ישראל, עמוד הימיני, פטיש החזק, מה עם כל התורה? תלך לגיהנם? רבי יוחנן בן זכאי אומר, כשחלה רבי יוחנן בן זכאי, מצאו אותו כשהיה בוכה. מה אכפת לי אם היה בוכה, צוחק? מה זה אכפת לי? אם הגמרא מציינת את הסיטואציה הזאת שהוא היה בוכה, מוריי ורבותיי, זה התרופה לכל החיים. אם יהודי חרד מיום הדין וצועק ובוכה, השיבנו השם אליך ונשובה. דעו לכם, רק כך נזכה לחיי העולם הבא. רק כך אנחנו נזכה לחיי העולם האמת. רק כך אנחנו נזכה בראש השנה ביום הכיפורים. כשיהודי יודע באמת את הסכנה שמרחפת מעל ראשנו, אז באמת הוא יזכה ליום הדין. אם בן אדם אומר שלום עליך נפשי, לא בוכה, הוא נמצא בתחת סכנה איומה. יכול להיות טעויות שאנחנו טעינו. אנחנו לא מלאכים, אנחנו בני אדם. נתונים לבעידות, נתונים. אבל זה לא משנה. אבל אם אנחנו נדע, ואותו סבתא תדע, סבתא שדיברנו עליה, היא תדע, אני אמנם בני אדם, אני בת אדם, ואני נתונה למעידות, ואני בוכה לפני שאני מתנגד לעולם האמת. בונו של עולם השיבנו, השם אליך ונשובה, גם אם לא ידעת, אחד מ-13 מידות, ייכנס לגן, דוד המלך יקבל אותה.
ולא אם תישאר ככה עם ראש מורם, תישאר בעל גאווה עם אותו השקפה שלך, השקפת עולם, סכנה מרחפת מעל הראש. תראו, אנחנו כבר פתחנו כבר כשבועיים, אנחנו פותחים את הסליחות ואנחנו מדברים לבורא עולם. ואנחנו מבקשים לו, אנחנו אומרים לבורא של עולם, כדלים וחרשים באנו לפניך. דפקנו דלתיך. מה זה כדלים וחרשים? מה אתה רוצה להגיד? מה אנחנו אומרים לבורא של עולם? אנחנו עניים. אנחנו ממש אביונים, במעס. תרחם עלינו. אז מה, יגיד לנו בורא עולם, אם אתה דל, ואתה רש, במה אתה בא אליי? במה אתה בא אליי? אתה אומר בורא עולם, תראה, נתת לי את שנה שעברה, עשיתי בה מה שאני רוצה. מה אתה רוצה עכשיו? אותו שנה גם כן כמו שהייתה לך? לא. אז במה אתה בא? כדלים וחרשים באנו לפניך. אומרים חז"ל, שמעו טוב. לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. מה העניין? אם אדם יודע, איך אומר החוזה מלובלין, רשע שהוא יודע שהוא רשע, זה יותר טוב, נחשב יותר מצדיק שהוא יודע שהוא צדיק. שמעתם? לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. אומר הילקוט גרשוני, מה אנחנו אומרים לבורא עולם? ריבונו של עולם, אתה נותן לנו כזה צדקה באופן כזה שאין בה בושה בכלל. צדקה כל כך מושלמת אתה עושה איתנו, עד כדי כך כשאנחנו עושים צדקות אנחנו חושבים שאנחנו עושים, אבל כשאנחנו עושים מעשה משלנו, המעשה שלנו לא מושלם. מאיפה בכלל יש לי את הכסף הזה שיש לי בכיס שאני נותן צדקה? זה ממך. ואתה נותן לנו הרגשה כשאנחנו נותנים את הצדקה. אני נתתי. אני תרמתי. מי אתה? מאיפה יש לך בכלל? מה אתה עושה מעצמך? אבל אתה נותן לנו את ההרגשה הזאת כאילו אנחנו בעלי בתים. אנחנו לא מבינים שהכל הוא שלך. גם המעשים הטובים שעליהם אנחנו מתיימרים לקבל עליהם שכר, ומעיזים לבוא להגיד בזכות, בזכות הצדקה, בזכות זה, בזכות... מי יבוא זה זכות? זה לא שלך, שום דבר לא שלך. הכל שם. לך השם הצדקה ולנו מה שלך. לכן, בימים הרחמים והסליחות, כשאנחנו באים לפני בורא עולם ומתחננים לפניו שיסלח לנו, אנחנו אומרים לא בחסד ולא במעשים. באנו לפניך כדלים וחרשים, דפקנו דלתיך. באיזה זכות? אומרים, דפקנו דלתיך. מה זה הדלתיך? אנחנו אומרים, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. דלתיך מלשון דלת. ריבונו של עולם, תזכור לנו שלא החלפנו את הדלת באות רש. לא עשינו אל אחר. נשארנו נאמנים לך. גם כשסטינו מן הדרך, גם כשעשינו כל מה שעשינו במשך כל השנה, אבל נשארנו נאמנים לך. לא החלפנו דלתיך,
באנו כדלים מוחרשים בלי מעשים, אבל תזכור לנו מה שיש הולך בפנימיות שלנו. מספרים סיפור ידוע על שושנה בסלוניקי, מפורסמת, מוכרת, ידועה, שהסולטן הטורקי דרש ורצה שהיא תתחתן איתו. היה ברור לכולם שאם היא מסרבת, אחד אתה למות. ואם היא תתרצה לו, היא תהיה מלכה. והבינו אותה לסולטן. ואז היא באה אליו באלגנטיות. אדוני המלך, במה מצאתי חן מעיניך יותר מכל הנשים שיש לך במלוכה? במה אני זכיתי? אבל אני אגיד לך את האמת, אפשר לדבר יותר פתוח? כן. העיניים שלך שוות לבי. איזה עיניים יפות. אה, כן? תודה רבה, אדוני המלך, על המחמאה היפה שיש לי. נכנסה, אמרה, תן לי רק כמה לבר, רק להתקדר, לסדר, תעניין לי תכף בה. נכנסה לחדר, היא עקרה את שני העיניים שלה וריצ'ה את הפרצוף שלה, ובאה עם שני העיניים, אמרה לו, וזה חפצת? קח לך אותה. זה יהודי, זו יהודיה שלא מחליפים את הקדוש ברוך הוא בכל חודש בעולם. יש סיפור, מר טלר אומר, מספר על עצמו, אמר, כשהייתי בן 15 שנים ביום הכיפורים הודיעו הנאצים ימח שמם שעל כל היהודים להתאסף בית הכנסת הגדול. הצפיפות הייתה נוראה, איש לא יכל לזוז במקומו, וגם איש לא ידע מה הולך להתחולל בכל רגע ורגע. האם כנראה מתכוננים כמו שעשו בשאר בתי הכנסת, שמעלים את כל הבית כנסת לאש יחד עם כל הנאספים שם? אף אחד לא ידע מה עד עכשיו ומה מתכוננים לעשות שם. פתאום אנחנו יושבים ומסתכלים, זאת אומרת, אנחנו רואים, נכנסו עם השמה הנאצי, כשהם גוררים לא פחות ולא יותר את ראש עולם התחתות שם, הפושע שלהם שהיה אז בשכונה. להם עם השמה היה תוכנית אחרת לגמרי. הם גררו אותו לתוך הבית הכנסת, הגיעו לארון הקודש, הוציאו עם מחשבם צוות תורה ופרסו אותו ואמרו לו, עכשיו אתה בלכו מנותק מעמך, יאללה, לך תדרוך, תעשה כל מיני דברים לא צנועים שם. יהודים שנחו במקום רעדו פחד מוות. ללכת רק להביט במחזה הזה שיהודי לך יעשה מה שמתכוננים לעשות. מרבה הפלא, היהודי סירב בשום פנים ואופן. אתה רחוק מהיהדות. היכו אותו מכות איומות, יסרו אותו ביסורים עד שלא מעט נשמתו. על הספר תורה. מספר מר טלר, שלפני שהוא מים מת, צעק, לא אבזה את ספר התורה בשום פנים ואופן. אחד שלפעם נשמתו, ככה מצאו אותו כאלה. פתאום, מספר מר טלר הזה, ללא כל היגיון, פתאום אמרו לנו עם השמה להתפזר, וכל אחד הלך לביתו. חברי בית הדין, שלקחו על עצמם ככה את המשימה, הביאו את הפושע הזה, מרחאות, להיקבר בקבר ישראל, ונמנו וגמרו לקבור אותו יחד עם הספרי תורה. למה? בגלל שמסר
ונפשו על קידוש השם. מוריי ורבותיי, זה גם היה סיפור של רבי נחמן בברסלב. ברסלב זה לא אומן. אומן זה עיר אחרת גמרי. מה עושה רבי נחמן באומן? כיוון שבאומן נטבחו מעלה מ-40 אלף יהודים, ילדים, ביקש רבי נחמן להיקבר איתם ביחד. זה יהודי. כדלים מוחרשים דפקנו דלתיך, הדלת והחלפנו אותו באל אחר. שלום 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 ש